נתחיל. סימן רסמר ג' סעיף ג'. אני קורא שולחן ערוך ונבער אותו כמובן שיש הרבה פרטים. הנשים מוזהרות בו ביותר מפני שמצויות בבית ועוסקות בצורכי הבית. אם אין ידו משגת לקנות נר לשבת ולקידוש היום, נר שבת קודם. וכן אם אין ידו משגת לקנות נר לשבת ונר לחנוכה, נר שבת קודם, משום שלום הבית, דאין שלום בבית בלא נר. אגה, ואם אין ידו משגת לקנות יין לקידוש ולקנות נר על החנוכה, עיין לקמן סימן תרעך. כאן מדובר, חלק הסברנו כבר בעניין הזה, שהדלקת הנר, האישה יש לה זכות קדימה. יש נוהגים באשכנז, בחלק מהמקומות, כך הביא במטה משה סימן תף חף גימל, שהאישה כשהיא יולדת, בשבת הראשונה בעלה מדליק את הנר, ולא היא. יש טעמים לזה, הוא לא כתב טעם, אבל יש טעם שהביא בשאלות התשובות אז נדברו, הוא אומר טעם יפה. הסיבה היא, הוא אומר, שהנשים בזמנם לא היו זזות ממקום הלידה, יולדות היו בבית. ואחר הלידה משאירים אותם על מיטתם, ולא זזות משם שבוע ימים. למה? היו כאלה נשים שקמו ונפלו. וזה קורה, זה יכול להיות. היום בבתי חולים יש טיפול רפואי, אז בודקים שהגוף עובד, שהרגליים עובדות, אפשר לקום, אפשר ללכת, יש ליווי מקצועי, אבל אז בבתים לא היה את זה. אז לכן האישה הייתה ישנה, ממשיכה לישון במיטה, לא קמה משם, כנראה מחליפים את הלכלוך ודאי, מה שניתן, אבל לא הייתה קמה לשום מקום, לא לרחוץ ולא שום דבר. לכן עדיין הייתה מלוכלכת ומתונפת. לכן היה מנהגם שלא לתת לאישה לברך על הדלקת הנר. למה? לא ראויה לברך בגוף מלוכלך ככה. לכן מהסיבה הזו לא היו נוהגות בדבר הזה. זה טעם למנהג. אני גם אגיד טעם שחשבתי לעשות לסדר אותם, את המנהג שלהם. הרי הגמרא במסכת ברכות בשבת הפלמד א' כתוב שהאישה כשהיא לא מתנהגת כראוי, לא זהירה בנר, אז מסוכן לה בזמן הלידה. אז אם רואים שהאישה ילדה, זה סימן שהיא כן זהירה בנר, והזכות של הנר הגנה בעדה. לכן בשבת הראשונה, שזה עכשיו היה הלידה, היא נותנת לבעלה גם כן זכות להדליק את הנר. אז מכאן ואילך היא חוזרת בחזרה למנהג שלה, שהרי אפשר לדעת מה יהיה בלידה הבאה. לכן רק שבת אחת, שזה עדיין תוך כדי, תוך השבעה ימים ללידה, אנחנו אומרים הנה, זה יגן עליה, היא בסדר. על מכאן ואילך היא צריכה להיות חזרה זהירה בנר כדי להינצל בלידה הבאה. לכן המנהג שלהם היה שאישה בשבת הראשונה נותנת לבעלה את הדלקת הנר. הגאון רבי חיים ישראל בלווניסטי בשיערי כנסת הגדולה בסמן רסג, הוא אומר לו, לא שמענו על מנהג הזה, אלא תמיד, איך שיהיה תמיד, האישה מדליקה את הנרות. כי בארצות הספרדים לא היה המנהג הזה כנראה להשאיר אותה על המיטה, שם ישבנו גם בכינו שבעה ימים. אלא הייתה קמה מיד אחרי, עוברת למקום אחר, מקום נקי, מנקים אותה, מסדרים אותה, משפרים את הוולד. שפרה ופועה היה אפילו במצרים לבני ישראל. משפרים את הוולד, מארגנים אותו, אז לכן אצל הספרדים לא נהגו במנהג הזה, ותמיד זכות הדלקת הנר היא שייכת לאישה. אבל צריך להיזהר שלא להביא את הנר לאישה שהיא תדליק ולקחת את הנר לשים אותו במקום אחר. מה הסיבה? כותב המרדכי בסרט שבת סימן רשעין ג' אומר שהדלקת נר שבת לא יטלטלו אותו ממקומו. כמו
נר חנוכה. למרות, בנר חנוכה הסיבה שלא יאמרו לוקח לצורכו. כאן מה יש? לצורכו מותר, שזה נולד הנר. אבל שלא יאמרו לצורך אחר, הוא הדליק את הנר. הוא האיש לקח את הנר כדי לחפש יין במרתף. ואגב, תקע את זה בפמות, אומר יאללה, שיהיה לשבת גם. אז איך בירך על זה? בירך על יין למרתף? לכן, שלא יאמרו, אומר המרדכי מהסיבה הזו, לא מטלטלים את הנר ממקומו. שמת אותו, לא מטלטלים אותו. לכן, אם האישה הזו לא יכולה לברך על הנר שם, ורוצים להביא לה את הנר להדלקה ולקחת למקום אחר, זה לא יעשו. רוצה האישה, היא תלך לנר בעצמה. כמובן, אם האישה נמצאת בבית חולים או בבית החלמה, והיא מדליקה שם את הנר, או אפילו לא מדליקה, כי יש שם האור שאחרות הדליקו, הבעל מדליק בברכה בבית. כי הסברנו, זה חובת הבית, הדלקת הנר של שבת, חובת הבית, שאדם לא ייקשל בעץ ובאבן ויפול. אז אם כן, זה חובת הבית, הוא מברך בבית, הוא מדליק שעה. אישה שהיא סומה, סומה, כלומר, לא רואה. שואלת, האם תברך על הדלקת נר של שבת, או שלא תברך על הדלקת נר של שבת? הדין הוא, להלכה ולמעשה, שלא תברך על הדלקת נר של שבת. למה? כל סיבת הנר כדי להנות ממנו. והיא סומה. היא לא נהנית מזה. הסומה לא צריך שדליקו לו אור. הוא מסתדר בבית גם בחושך. כי גם ככה הוא לא רואה מאורות. אז נשמע את שיחה הדלקת הנר. לכן היא מדליקה בשביל תקנת רבנה. אבל היא לא תברך על הדלקת הנר, מכיוון שהמצוות האלה ניתנו להנות בהם בני אדם. מצוות הנר היא מצווה של הנאה, לראות את אור הנר, והיא לא רואה. מה העניין שתברך על זה? למרות שהמגן אברהם סובר שגם אישה סומה תברך על הדלקת הנר. והראיה שלו, מדין נר חנוכה. בנר חנוכה, כתוב בסימן תפרש ע"ג, גם שם זה במגן אברהם, שגם אישה שהיא סומה תברך על הדלקת נר חנוכה. ופסק הלכה כמו מהרש"ל, מהרש"ל בתשובות סימן עז, כותב שגם הסומה חייב הדלקת נר חנוכה, כי זה חובת הבית, אתה צריך לעשות פרסומי ניסה. אומר הוא הדין, גם נר שבת. תקנו שבכל בית יהיה נר דולק, תברך עליו. אבל האמת, הגאון רבי עקיבא איגר כבר דחה את זה. ולא קרב זה אל זה. אינו דומה נר חנוכה לנר שבת בעניין הזה. למה נר חנוכה לא ניתן בשביל להנות ממנו. אדרבה, הנרות הללו, אין לנו רשות להשתמש בהן. אז לכן שם, אפילו הסומה, הוא לא נהנה, לא צריך שאתה תהנה. צריך שתשים נר בחלון, כדי שמי שיראה, יגיד, הנה, בבית הזה מדליקים נר. למה הדליקו בחלון? כדי לפרסם את הנס שנעשה לישראל. אבל נר שבת הוא לא בשביל לראותם לשים בחלון. הוא בשבילך, שאתה תוכל ללכת ותראה את הדרך. תראה את האוכל, תראה שלא נפל לך יתוש במאכל. אז נמצא שהסומה שלא רואה, אין לה שום תועלת בנר. אצלה אור דולק או לא דולק, שאין שום תועלת. היא בשתיים בלילה, בשבע בבוקר, בשבילה אותו דבר. היא מסתדרת בבית, בחושך. אז למה תברך על הדלקת הנר? לכן הגאון רבי עקיבא איגר אומר, שאישה שהיא סומה, לא תברך על הדלקת הנר. אלא אם כן, היא מדליקה את הנר, אז בעלה יברך. אלא אם כן היא מדליקה את הנר לצורך בני הבית, שהם יבואו לשם ויקחו אותם ממקום למקום. צריך שיהיה לה הנאה.
היא הולכת גם בלי אף אחד. אבל כעיוור ממשש באפלה, לא רואה העיוור. אבל אם היא מדליקה את הנר כדי שבני הבית שהם כן רואים, הם יבואו להגיד לה, אמא, פה הנטילת ידיים, בואי לכאן. איך הם יקחו אותה? אותה אי אפשר לקחת, אם לא רואים. נמצא שיש לה גם כן הנאה בנר הזה. שהם יקחו אותה ממקום למקום. בחיי גוונה, אפשר שתברך. אבל נמצאת לבדה בבית, סומה, לא תברך כלל ועיקר. יש בספר מאורות נתן, קופר שטוק, שם חכם. יש כמה מאורות נתן. בדיני יום טוב בסימן ט', הוא אומר, שאם האישה הורגלה כל החיים שלה לברך, הוא מוכן לקבל את הסברה של הגאון רבי עקיבא איגר, שאישה סומה לא תברך על הדלקת הנר. מוכן לקבל את זה. אומר, אבל זה דווקא באישה שהייתה סומה מלכתחילה. או מלידה, או לפני מאה שהתחילה להדליק את הנר. חתנה? לא, סומה הייתה כבר. זהו. אז אישה כזו, אנחנו אומרים, אף פעם לא ברכה, לא תברך. אבל אישה שפעם הייתה רואה, או חמת הזקנה, קטרקט, או איזה בעיה אחרת, הפסיקה לראות. אומר הרב, מאורות נתן, יכולה להמשיך לברך, מכיוון שהורגלה בכך. אחר המחילה מכבודו. אני לא מבין את הטענה הזו. הטענה הזו אין בה טעם. למה? אדם אחד הורגל כל החיים שלו להניח תפילין על הידיים. נהיה גדם. שיברך! תרגל! שיברך! מה זה שיברך? אין לו יד, על מה יברך? אין לה עיניים, היא לא רואה. אז על מה תברך? לא מבין את ההיגיון הזה. ודאי שלא תברך. אני מברך את זה בכלל לבטלה. ולו יהי סבל. אם אני אומר שאי אפשר לברך, צריך ברכות להקל. כבר אי אפשר לברך. אני אומר זה בכלל לבטלה, לא שאי אפשר לברך. זה בכלל לבטלה ודאי. אלא אם כן, יש בני הבית, כמו שהסברתי מקודם, שהם יוליכו אותה. שיש לה הנאה. עליו אחי, אי אפשר לברך. אז מה אם היא הורגלה? בן אדם יתרגל כל הזמן. נגיד אחד יתרגל כל הזמן, שהוא עולה לתורה. יתרגל. אז עכשיו בגלל שהוא יתרגל, אז הוא יבוא, ייקח, יעלה. אין ספר תורה היום. יגיד ברכו. לא נורא, יתרגל. יתרגל להגיד. מה זה יתרגל? אנחנו לא קופים. יתרגל ממשיך. לא עובדים מכוח העין הרצייה. יתרגל, כשאין נסיבות לא מרשות, בטל. זה דבר פשוט. לכן, גם אם האישה הזו כל ימיה התרגלה לברך על הדלקת הנר. ועכשיו, קרה נזק, קרה אסון. לא תברך. רוצה להדליק? תדליק. בפרט שיש לנו אור החשמל. בכלל לא צריכים את האור שלה. מי צריך את האור שלה היום? יש אור החשמל. לכן מהסיבה הזו, בלי ספק, שלא לברך על הדלקת הנר, ומה שהורגלה, יכולה להתרגל אחרת. אדם יש לו הרבה דברים, שהוא מתרגל משהו, אחר כך מתרגל משהו אחר. הרבה דברים בגופנו, אנחנו מתרגלים, פתאום כך, פתאום כך. אם אחד יתרגל להיות בבית הלבן, אז תמיד הוא יישאר שם. הם יוציאו אותו. אין יתרגל, מה זה יתרגל? התרגלתי. תתרגל משהו אחר. לכן אין דבר כזה, גם בעניין הזה אותו דבר. גם אם התרגלה, לא מברכת. עכשיו נמשיך את העניין שמרן הביא כאן. אם אין ידו משגת לקנות נר שבת, נר לשבת ולקידוש היום. אומר מרן, נר שבת קודם. אדם שידו לא משיגה, שהוא גם יקנה נר לשבת, וגם יין לקידוש. וכאן בעצם הגמרא דנה זה בשבת דף כ"ה, מהי הסדר הקדימה?
מי יהיה עדיף. כלומר, ההלכה מדברת בצורה ברורה בהתחלה, צריך כל אדם שיהיה לו נר לשבת, יין לקידוש, לחם לאכול, הכל טוב ויפה. עכשיו ההלכה מתייחסת במצב שנקרא דיעבד. קרה, אדם הזה, אין לו גם לקנות נר וגם יין לקידוש. זה יכול להיות. אדם הלך לאיזה מקום, הלך רק עם כרטיס אשראי. ואין בנק. במקום הנידח שהוא הגיע לשם דקה לפני שבת, איזה כפר, אפילו יישוב, מושב, קיבוץ, לא משנה מה, אין איפה להוציא. אין קיר שאפשר לדחוף ויצא מזומני. ממשש בכיסו, יש לו 10 שקלים. נר הוא יוכל לקנות. שואל, תגיד, נר וחלה אחת. גם זה על הגבול. הוא שואל, האם, מה הוא יקדים? הנר, היין. מרן אומר, נר שבת קודם. למה? מכיוון שנר שבת יסודו בשביל שלום הבית. והגמרא דרשה את זה על הפסוק. ותזנח משלום נפשי, נשית היא טובה. אם יש שלום, אם יש אור בבית, יש שלום בבית. כשאין אור בבית, אדם רואה צל הרים כהרים. טבעו של העולם זה. רוב הפחדים של האנשים, מתי זה? ביום או בלילה? בלילה. הדמיון בלילה עובד שעות רבות. עובדה שבחלום, חלום של לילה, לא כמו חלום של יום. חלום של לילה יש בו סיפורים יפים. אפשר בבוקר לכתוב ספר. אבל החלום של היום, יבש. הוא חולם שמעירים אותו כל הזמן. כלומר, בלילה הדמיון עובד. וזה נכון, גם על פי הטבע. הדמיון בלילה עובד. כי בלילה האדם מגיע לשינה שנקראת רם. על דרך המדע. שנת נקראת רם. איך נקראת? שנת הרם בעצם זה כשהאדם בדרך כלל רואים גלגל העין שלו זז. סגור העיניים, אבל רואים שהעין בפנים זזה. ראיתם אחד ישן? ככה העין שלו זזה? צופה פני דמשק. המצלמה שלו עובדת. אבל רגע, אתה לא רואה כלום. כן רואה, בחלום, בדמיון, שמה הוא נמצא בעולם משלו. הוא כן רואה. שנת הרם כמעט ולא נמצאת ביום. אלא אם כן בן אדם עייף מאוד. על בדרך כלל, אדם לא מגיע לשינה הזו. בלילות, אדם מגיע 3 פעמים בלילה לשנת רם. לעומק הזה, מה זה השינה הזו? התדרים במוח יורדים למצב נמוך. יש כל הזמן במוח שלנו פולסים חשמליים, מעביר בקצה לקצה, מקצה לקצה, מקצה לקצה. כשיש לאדם אפילפסיה, מה זה? קצר. קצר בחשמלים של המוח. כשאני מדבר איתך משהו, איך אתה מבין מה אני מדבר? המוח שלך זוכר את השפה. והוא כל הזמן שומע את המילה, תרגם אותה. שומע? תרגם אותה. אדם לומד שפה חדשה, תראה, הוא שומע מילה, רק אחרי שהוא גמר 10 מילים, הוא אומר, הוא התכוון שזה חוריה, זה חופש? לא ידעתי. למה? הוא לא רגיל בכך, אז המוח שלו לא מהיר בשליפת הדבר. זה דברים ידועים. כל הזמן המוח שלנו יש בו פולסים חשמליים. כשאני אומר שאדם קלט מהר, ואחד שלא קולט קוראים אותו פלורוסנט. למה? הפולסים החשמליים במוח לא עוברים מהר. מה ההבדל בין החריף ללא חריף? החריף, יש לו זרמים חשמליים מהירים. אז כל הזמן מצליב מידע. מהתא הזה לתא הזה, מהתא הזה לתא הזה, מהתא הזה לתא הזה. וכך הוא שולף את המידע. אז אין שום דבר שעובד. הכל נמצא במוח. גם דבר שאדם שכח אותו לגמרי, נמצא. יש לנו משכן הריחות במוח. ריח. יש לנו אלפי ריחות שאדם יש לו במוח, שמורים אצלו בזיכרון. עכשיו אומרים שהמציאו טלפון, שאתה יכול להריח גם כן את הריח. שם את הטלפון על הגבינה, שואל בטלפון, תגידי, רבקה, מלכה, זה מקולקל או טרי? הוא נכנס לחנות, אומר, את רוצה לקנה מהריח הזה? הוא שם את הטלפון בחנות, אומרת לו, כן, לך תביא קצת בורקס, תביא גם קצת מהגבינה המתוקה. למה הריח שלו, ריחו לו נמר עמד לעולם.
כן? ככה הטוענים. זה חדש, עכשיו התפרסם. לטלפון יתקינו חיישן כמו רצפטורים. בדיוק כמו שיש לנו באף. זה נקרא אף מלאכותי. ואני כמה נמצא בזה, כמה נפקא מינות להלכה, נדבר על זה אולי ברדיו. זה מעניין. בכל אופן, זה הדבר הזה, המוח שלנו, יש בו משכן הריח, משכן הטעם. אלפי טעמים יש לאדם בלשון, שעצורים. הם לא עצורים בלשון, הם עצורים בזיכרונו. גם היד, היא לא זוכרת בעצמה כלום. יד לא זוכרת. למרות שהיא רגילה לצחצח שיניים ככה בלי בעיה, זה לא היד, זה המוח. המוח נותן את הפקודה ליד, איך לזוז. הוא זוכר שהתפקיד הפעולה היא כזו. הוא מטמיע בתוכו את הדבר. דוגמה, יש דברים שהם הופכים להיות אינסטינקט במוח. לדוגמה, נהיגה. אדם נהג, הוא לא חושב, רגע, עכשיו צריך לעצור. אם הוא יחשוב, הוא יגיע לוודי. הוא לא חושב. הרגל שלו אוטומט עוצרת. למה? כי זה הופך להיות בתוך המוח. ככה אדם צריך שהראש שלו יחשוב ככה תורה כל הזמן. צ'יק! רגע, מה הדין? ככה. שהמוח שלו יעבוד ככה. אבל המוח יש לו יכולות. יש לו יכולות לקחת דברים גשמיים, דברים נרכשים, ויהפוך אותם להיות אינסטינקטים. אינסטינקט. מה, תעשו לבן אדם איזה מכה, תראה אותו עושה ככה. מיד מרים. זה אינסטינקט. זה לא חשבתי רגע, מה עכשיו? תרים. זה לא, זה אינסטינקט, זה אוטומט. כמו אוטומט. ככה ממש. כל הדברים האלה נמצאים בתוך המוח שלנו. עכשיו, שיש לאדם פגיעה במוח, אז יש לו פגיעה בכל מיני איברים. איברים חיוניים. אז פתאום, אם היה לו, נגיד, אירוע מוחי, חס וחלילה, לא יעלה ולא יבוא על אף אחד בני ישראל, מה שקורה בעצם, נהיה קצר. קצר חשמלי. אז הולכים לפיזיותרפיסט. מה הוא עושה? מזיז את היד? מה יש להזיז את היד? לא. למוח יש שני דרכים ללמוד. אחד, בא ככה, המחשב בא ככה. זה כמו שיש לך נקדן במחשב. הוא מנקד לבד מילים שהוא מכיר. ולפעמים אתה יכול להכניס לו מילים, והוא ינקד, ילמד אותם, מחר הוא ינקד אותם, יעשה פעלים. הוא יהפוך לבד. ככה בדיוק המוח שלנו עובד. זה פלאי פלאות, מרבו מעשיך השם. אז אפשר לרכוש למוח הנהגות שהוא לא יודע. אז נכון, היה לאדם הזה אירוע מוחי, נשרף לו משהו במוח. נגיד, הפיוס נשרף. שם פיוס חדש. איפה כל החומר שהיה בפנים? הלך. אתה יכול ללמד אותו דבר נרכש, כמו שאתה מלמד אותו נהיגה. אתה מלמד אותו. מה עושה הפיזיותרפיה? שהוא הולך, מוציא, לוקח, מעלה ומוריד, אומר, תשמע, האם שכחת שאפשר להזיז את זה בצורה הזאת? תדע, אפשר לפשוט, לכווץ. לפשוט, לכווץ. אפשר להרים, אפשר להוריד. ככה זה הדבר, זה המוח שלנו. גם אנשים שחלו בקורונה, זה החולי הזה כבד בהירות. שחושבים זה פשוט, זה לא פשוט. הרבה פעמים, אני לא מדבר עכשיו על כאבים שיש לאנשים פתאום, כאבים בלתי ידועים. אין להם סיבה. פתאום כל גופו כואב עליו. קורה. אבל אחד הבעיות, אחד התופעות, זה לא לכולם. יש כאלה תופעות, פתאום לא נושמים. מה קורה? בדקו את זה באולטרסאונד. ומצאו שהריאה לא עובדת. המוח נשתבש בפנים, אז זה החולי הזה פוגע במוח. לכן פתאום מאבדים חוש טעם, חוש ריח, זה דברים שקשורים לנוירונים שיש שם, לחשמלים במוח. שם זה תלוי בזה. אז פתאום הוא נותן הוראה להפסיק את הנשימה. אחר כך הוא כאילו עושה טובה, חוזר בתשובה. אחרי זה יכול לקחת זמן. יכול לקחת 10 נשימות ומפסיד. 5. זה יכול להיות מסוכן. זה המוח. אבל גם את זה אפשר ללמד את המוח. בצורה הפוכה. כן, אני עכשיו ממציא המצאה חדשה, אבל אם כל אחד ינסה, אני מאמין שזה אמיתי. ללמד את... יש נשימות שאדם נושם רגיל. שהגוף עובד כל הזמן. אם הוא יעשה נשימות
שהוא יוזם אותם, נגיד יעשה ריצה, כל יום איזה שעה, הוא ילמד את המוח שאפשר גם כן לחייב אותו לנשום לפי איך שהוא רץ. אז הוא יצליח ללמוד שאפשר לנשום גם שהפקודה באה מתוך הגוף למוח. אז אם קורה תקלה כזו, יתחיל לנשום, הגוף יזהה את זה, זה אני מוכן לקבל. ואז יהיה כמו אור חוזר. יש אור ישר, יש אור חוזר. אני מאמין שזה יפעל. זה פלא פלאות, כמה המוח שלנו הוא מורכב. אין לנו הבנה בזה. בלילה כשאדם ישן, התאים במוח מתחילים להסתדר. נגיד, ראובן אמר בבוקר, תביא לי שתי לחם. בצהריים הוא אמר, תשמע, תביא גם ירקות. אז אם זה הודעה ששולח אחד לשני, זה נהיה שתי הודעות. בלילה, כשאדם ישן, המוח, אמרנו, נח, מוריד את הפולסים החשמליים לחצי. ואז מתחילים להסתדר, זה נהיה ליד זה. מחבר אותם כדבר אחד. וכך האדם הזה, יש לו את המשפט השלם. כשבן אדם יש לו קצרים, אז בכל מיני דברים יש לו בעיה. אקח לדוגמה, שירה. שירה בפה. אתה יודע כמה אנשים יש להם תאווה לשיר, והם מזייפים? זה אנשים רבים. גם ראשי ממשלות, גם שרים, רמטכ"לים. מביאים אותם ביום העצמאות, מביישים את המיקרופון. המיקרופון יהיה אדום. כל אחד מג'ייף. איך זה יכול להיות? אדם יודע מוזיקה, אוהב מוזיקה, ולא מסיע על השיר, כמו שהסברנו. אין לו את החשמל, את הפיוז, במוח שמחבר אותו להיכל הנגינה. ואז מה קורה? הוא אומר השני הוא יגיד שבר את הטון, הוא לא מרגיש. גם באוזן שלו הוא לא מרגיש. ואז הוא נשמע מזייף. אבל אם הוא ירגיל את הפה שלו לשיר נכון, זה היום אשר עושים בביטוח קול. מרגילים את המוח הפוך. אם עד עכשיו זה בא מהמוח אל הפה, אתה עכשיו עושה מהפה למוח. אז יש תרגילי קול, מתיחות. של המתרי הקול, וכל מיני דברים שהם גורמים שאתה תשאיר מדויק יותר, פתח את הפה, פתח את השיניים, תן לקול לצאת, ואז המוח יגיד, רגע, אפשר ככה לשיר? כן, למה? זה לא רע. יאללה, מה עכשיו לקח את זה? המוח שלנו מאוד מתוחכם, הוא לומד הכל. מפליא לעשות, אם אדם יחשוב, היום כמה שכתבו על חקר המוח לא הגיעו אפילו לקצה קצה, וקראתי על זה הרבה חומר, אפילו קצה קצה הוא לא הגיעו. אפילו של הזיכרון, לא יודעים אפילו איך זה עובד. כל כך, כמה שמבינים מעט כדי לפצח את הדבר הזה. כל כך זה פלאי פלאות. מה שהקדוש ברוך הוא נתן לנו וטבע בנו. אז אם כן, האדם יכול להסתדר בכל מקום שבעולם שהוא יהיה, אם הוא לומד. אם הוא לומד את הדבר, הגוף שלו עובד בצורה אוטומטית. אדם נמצא במערב. הוא עובד כמו מכונה. יש כמה אנשים שתמצא אותם שנמצאים במצבי לחץ, פתאום הוא כאילו נכנס לטייס אוטומט. הוא לא יודע מה הוא עושה. הוא יד קם, מסדר, מארגן, מנשים את זה, בסדר? נגמר העניין, הוא יושב, פתאום התעלף. מה קרה התעלף? עכשיו זה השכל שלו עובד. לפני כן הוא עבד באינסטינקט. הוא עבד, זה כאילו הגוף שלו הפך להיות מכונה. פלאי פלאות. מה רבו מעשיך השם? טוב, נחזור לפה, אנחנו עכשיו לא בשיעור חקר המוח. אבל זה נושא יפה, אדם יחשוב על זה, זה דברים נפלאים. אז כן, כשאדם נמצא בבית בחושך, אז כתוב שתזנח משלום נפשי, נשית היא טובה. כלומר, כשאדם בחושך, אין לו שמחה, אין לו הנאה בסעודה. לכן אמרו חכמים, נר שבת ונר חנוכה, נר שבת וקידוש היום, מה קודם? נר שבת קודם. אבל רגע, קידוש בגמרא במחות דף כ' כתוב שהוא דאורייתא. ומרן פסק את זה.
שקידוש הוא דאורייתא. בכל מקום, קידוש דאורייתא רק בהזכרה. כלומר, עצם העובדה שאתה מזכיר ואומר היום שבת, יצאת על ידי חובת דאורייתא. כל אחד יתפלל. בתפילה, הוא הזכיר מקדש השבת. אז הוא כבר קידש את השבת. ידי חובת דאורייתא, יצא. הקידוש שהוא עושה בבית על היין, זה כבר נהיה דרבנן. ממילא, אם זה קידוש דרבנן, שלום בית ועד דרבנן, אנחנו מוצאים שהשלום בית עדיף. לא כל אחד עכשיו יגיד, שלום בית, דבר דרבנן, יאללה, שלום בית עדיף. אין דבר כזה. חכמים אמרו, איפה שהם אמרו, אמרו, איפה שלא אמרו, לא אמרו. לא כל אחד עכשיו ייקח תורתו בידו ויגיד, אני פוסק כל דבר. אנשים מתקשרים, כל דבר אומר שלום בית. כל דבר שבעולם. גם מסורי דאורייתא. זה שלום בית, שלום בית. מה שלום בית? כל דבר שלום בית? מה, שלום בית גם תעקור כל התורה כולה תגיד שלום בית? אין דבר כזה. פיקוח נפש? חולה שיש בו סכנה? חולה שאין לו סכנה? סתם להגיד שלום בית? הכל תזרוק על האישה? גם לפעמים אנשים כל דבר זורק על אשתו. למה? תגיד אתה רוצה, אל תגיד שלום בית. כל אחד מתרס תירוצי. לכן גם שלום בית שכתוב כאן, איפה שכתבו חכמים יש שלום בית. פה אמרו חכמים, הנר הוא שלום בית, הוא עדיף מהיין שהוא קידוש דרבנן. ואם הוא לא יתפלל, אז א' לא יקדש. ואם זו אישה שהיא פטורה מן התפילה, היא חייבת תפילה אחת, וחייבת דווקא את זו, אחת ביום, אז תגיד לעצמה, שבת שלום. ותתחיל לקדש, הקידוש של הדרבנן. עד לכן, נר שבת קודם ליין לקידוש. אותו דבר לגבי הבדלה. אדם יש לו נר שבת או יין להבדלה. אנחנו יודעים, קידוש אפשר לעשות על הפת. גם בלילה, גם ביום. עדיף אם אדם יש לו רק לילה, גם לילה וגם יום שאין לו, ויש לו רק לסעודה אחת יין, עדיף אשר לקידוש היום את היין, ולא לקידוש הלילה. למה? כי בלילה יש ברכה נוספת. והיא ברכת השבת. ברכת הקידוש עצמה. שהיא מסיימת ברוך אתה השם מקדש השבת. אז זה ניכר שהוא בעצם שותה את היין, או אוכל את הלחם לכבוד שבת. לכן, יעשה קידוש על הפת בליל שבת. הוא מברך שתי ברכות. אחד פותח בהמוציא, ממשיך ברכת הקידוש. אבל בשבת בבוקר, אם יקדש רק על הפת, איך ניכר שזה קידוש? תמיד הוא מברך על לחם המוציא. יום שישי לא ברך המוציא? יום חמישי הוא לא ברך המוציא? ברך. איך יהיה ניכר שזה קידוש? לכן בחיי גוונה, אנחנו אומרים לו, תשמע, יש לך רק יין? תשאיר אותו לבוקר. למרות שקידוש של הלילה הוא דאורייתא, וקידוש של היום הוא דרבנן, אנחנו קוראים לו קידושה רבה בשביל לכבד אותו. כי הוא באמת הוא קידושה זוטה. הוא לא רבה, הוא גם דרבנן, וגם הוא קצר. בלילה יש לך ברכה ארוכה. אז זה קידושה רבה, מתאים להגיד בלילה. אתה אומר קידושה רבה בבוקר? כן. זה כמו אם אחד, לא נתנו לו להיות בתפקיד, אז אומרים לו, זה יהיה ראש ממשלה חילופי. תן לו את הקובריה שיחשוב שהוא זה. זה גם לפעמים גם כן שיטה. אז גם פה זה ככה. נותנים לקידוש של היום רק את הכבוד. אומרים זה קידושה רבה. באמת זה זוטה. אבל הוא לפחות כתוב עליו הגדול. זה אדם לא אכפת לו באמת במהות. העיקר שיגידו הגדול. לא אכפת לו להיות מנהל של משהו. אחד אמר רוצה להיות מנהל של משהו. אמרו לו מנהל של מה אתה רוצה? אבל זה לא משנה. יהיה מנהל של מכונית השפעה. אבל תן מנהל. תן משהו שיגידו המנהל. המיניסטר. כלומר, זה טבע העולם. אז החכמים השתמשו גם בכלל הפסיכולוגי הזה. אני טוען שאצל רבותינו אפשר לעשות ספר פסיכולוגיה. רק מתוך הדברים בין ההלכות. להוציא הרבה מונחים פסיכולוגיים ידועים ומפורסמים. שאפשר לשאוב ולהוכיח להם ראיות מתורתנו הקדושה, שהיא חכמה מהם פי אלף אלפים,
יותר מפרויד ויותר מכל אלו. פלאי פלאות. פעם ניסיתי לכתוב על זה, התייאשתי למה זה מים של למסה. זה אדם מחלי ימיו וזה. אלתי פעם לכתוב על זה. רציתי לעשות ספר כזה. שיהיה פסיכולוגיה. כל כלל הפסיכולוגיה, ואני מוכיח. לא כמאן דאמר זה, לא כמאן דאמר זה. התורה הולכת בקו באמצע שהוא בין שניהם. כל מיני דברים יפים. קראתי לזה אפילו מביני מדע. יש לי גם שם. אבל תיאשתי. حرام على وقت عشان نمود على خط مش عامل لنا كل اופן بو حخامين نتنوا ات القبود لكيدوش اليوم امرو تجيد له גדול افلو شو كتان ده مصبيك يمكن יש לאדם יין או להבדלה או לקידוש ما نحن عمرين תעשה קידוש לילה על הפת. קידוש היום גם על הפת. ותיין את השיר למוצאי שבת להבדלה. למה? איך תעשה הבדלה על לחם? אין הבדלה על לחם. לכן תשאיר את היין להבדלה. מה הדין שיש לו? או יין להבדלה, או נר לליל שבת. מרן פוסק סימן רחץ. יש צדי חץ, הלכות, הבדלה. מרן אומר שם, נר שבת קודם, עד כדי כך שלום, שלום ביתו, עדיף יותר מהבדלה, לא יהיה לו הבדלה, שלא יעשה הבדלה. העיקר, שיהיה שלום, שלום בביתו. כי הנר נראה לאנשים כמו מותרות. נו, אז אל תקפיא, תאכל בחושך, מה קרה? כמה אנשים תראו אותם הולכים, לאיזה מקום יושב, אין כל כך אור, עושים זמן גל על הארץ ועל המזון יושבים, ולא מקפידים בכך. אז אדם פעמים יכול להגיד, אז גם לשבת, מה קרה? לא נורא, יהיה קצת חושך. באה לחב אומרת לו, נר שבת קודם, אפילו ליין של הבדלה. לא רק זה, אולי נוכיח את זה, נביא ראייה. אם יש לך שמן לחנוכה, או לקנות יין להבדלה. מרן הביא בסימן תברש עין ג' שמן לחנוכה קודם. יש לך שמן לחנוכה, הוא קודם, פרסום מניסה, עדיף מיין להבדלה. על יין להבדלה, אתה לא מוכר כסותך בשביל להשיג. אבל שמן לחנוכה, שואל לא מוכר כסותו, כמו שכתוב זמן תרעה. עכשיו, נמשיך עוד מהלך. יש לי נר חנוכה ונר שבת. מה קודם? נר שבת קודם. כי שלום בית עדיף. פרסום מניסה, זה טוב. אבל שלום בית עדיף. הנה מפה רוצים, רעיון פסיכולוגי. יש לך שתי ברירות. שופוני אנס או שלום הבית. תראו אנשים, שופוני אנס, תקלו עליי, תראו, עושה דוואת. יש אחד בריא עצמו עשיר, אין לו מה לאכול. עושה רעש מעצמו צלצולים. זה צד אחד. בצד שני שלום ביתו, אשתו אומרת לו, אין לחם, מה אתה עושה עצמך, אתה הולך תורם בבית הכנסת, כאילו אתה עכשיו קורח, יש לו מלא כסף. תביא לנו לחם! אבל הוא אומר, מה? שנים תרמתי, איך אני אפסיק? הנה, התרגל, כן? אומר לך, שלום ביתו עדיף. הראיה, יגיד לך איפה כתוב? יגיד לו, הנה כתוב. נחנו כמה הוא פרסומי ניסה. שופוני אנס. מעין. ונר שבת, זה שלום ביתו. מה קודם? נר שבת קודם. בכל הלכה בעולם יש גם ממד עמוק. ואדם מתבונן, מגלה, התורה לא נגמרת. אין דבר בעולם שהתורה לא נתנה בו, לא קבעה בו מסמרות. גם אם זה נראה לך הדבר הכי חדשני שיש. אתה אומר, רגע, זה דבר חדשני. איך התורה חשבה על זה? התורה חשבה. אלא אתה לא חשבת. אם אתה תחשוב טוב, אתה תגלה איזו הלכה,
איזה מאמר של רבותינו שהוא קולע אל הסערה ולא יחתי. אין דבר שלא נרמז בתלמוד, במדרשים, בפוסקים, אין דבר כזה. גם אם אני לא מוצא, אל תבחנו אותי. אבל אני משתדל לחפש. כל דבר שרואה, אומר, רגע, מה יהיה הדין בהלכה? נגיד, מותר לקנות נפט מאיראן, שאנחנו יודעים שהכסף הולך לטרור. לכאורה, למה לא? אני קונה את שלי, מה אני אחראי? יש בזה משום לפני עיוור, נותן מכשול, אתה נקרא מסייע בידי עוברי עבירה. מותר לקנות, ניקח את זה בצורה אחרת. קבוצה של עבריינים שיש להם שדות אתרוגים שלהם. מוכרים לך אתרוגים. אתה יודע שהכסף הולך לעשות בו בעיות. מותר לך לקנות? לא אכפת לי, אני קונה אתרוג, אני מעניין אותי מה הם עושים. מה, אני בודק לכל אחד בציציות? זה כל אחד ככה אומר. אבל אולי בעצם אתה גורם שיהיה איסור, מותר? שאדם ככה עובר לידו חדשה באוזן. תבדוק. זה מבחינת ההלכה מותר או אסור? מה הצדדים? ככה בן אדם הולך, לא משעמם לו גם. הולך בדרך, מה שרואה אומר, מה הדין באמת? זה מה הדין באמת? אם היה כך וכך, כמעט תאונה, בחיי גוונה, מה דינו? זה השם, זה השם. אם יפנה את הראש, יתקיים בו דברי התוספות. תוספות כותבים. סרט סוטה דרכף א', סתם תלמיד חכם, סתם, לא הגדולים, הפשוטים. אינו הולך ארבע עמות ולא הרהור תורה. שומעים מה זה? מה זה ארבע עמות? שתי מטר. לא הולך שתי מטר בלי הרהור תורה. איך זה יכול להיות? כן. הוא לא עכשיו חושב על קצות החושן. כי יש דברים שכבדים, צריך לשבת על ספר. אלא הוא הולך, כל מה שרואה, מנסה להבין מבחינה תורנית. ואז באמת יצליח. קדוש יאמר לו. עכשיו לאדם שעושה ככה. אם אדם ירגיל את עצמו לזה, יצא אדם אחר. המוח שלו יהיה משופץ כמו שצריך. מוח של אדם. לא מה שמוכרים לך בתקשורת באוזן זהו. מאמין לכל דבר. ביתי מאמין לכל דבר. אתם יודעים שהגאון נודע ביהודה, היה הביאו אותו, היה רבי תן אייפשיץ, רבה של פראג. והגאון יעבץ יצא נגד רבי תן אייפשיץ, כי אז היה, מצאו שיש בתוך הקמיעות שלו איזה שמות שהיה נראה להם, שזה שמות של שבתאות, עניינים של שבתאי צבי. ככה החליטו, ולא היה נכון. אבל ככה אמרו. ואז רצו לגרש אותו מפראג, סוד דבר הוציאו אותו מפראג. ומי שמינו תחתיו, הגאון בעל נודע ביהודה. רבי יחזקאל לנדו. עכשיו, היו רגילים אנשי פראג ללכת אצל הרב לקחת קמיע. יום אחד בא אצלו שותה אחד. משוגע אחד, הוא הסתבך עם כמה משוגעים. יום אחד הוא היה בבית שלו, היה גר בקומה שלישית. הגאון נודע ביהודה. בא נכנס שותה אחד הביתה, הוא היה לבד. תופס את הרב באמצע, אומר לו, כבוד הרב צדיק גדול, אני עכשיו רוצה לעשות מופת. אני אזרוק את הרב מהחלון ולא יקרה לרב כלום. כי בטח הרב צדיק השם ישמור אותו מן השמיים. כבודו מגן על כל הדור, על עצמו לא יגן. אם את נושאיה היא נושאת את עצמה לא כל שכן, כמו שנאמר על הארון, ארון ברית השם. אמר לו, נדע ביהודה הבין מיד, שזה, אם שלח אותו מלמעלה למטה, מי יודע איפה, מה יהיה למטה. אמר לו, תשמע, תשמע, זה מופת. כל אחד יכול לקפוץ מלמעלה, אתה גם אתה. אתה רוצה לראות מופת אמיתי? אני יורד למטה, תחכה פה. ואני קופץ מלמטה ללמעלה. אבל לא אני מחכה. הוא מחכה עד היום, שמע. קיצור, הוא, היה לו כל מיני משוגעים באים אצלו. יום אחד בא אצלו משוגע אחד. תופס אותו, ונענע אותו. כבודו ייתן לי קמיע! אמרו, אני לא יכול להביא לך קמיע. אני לא בקיא בקמיעות. ממש תלרביץ לו. ניסו אנשים להפריד? אי אפשר. משוגע, יש לו כוחות של כל החכמים מיחד.
מה עושים? אמר לו הרב, נערת אותי, נזכרתי, יש לי קמיע. לקח נייר, כתב לו שם איזה משהו, קיפל, נתן לו. אחרי יום, הוא נהיה נורמלי. כולם, וואה, אגם הרב לנדו בכותבי הקמיעות, הלכו, פתחו את הקמיע, ראו כתוב שם שם קדוש פילד, פיוד למדלת. אמרו לו, כבוד הרב, שם קדוש. מזרשתיות הפסוק, פי תהיה אמין לכל דבר. למה זה עזר לו? אפקט הפלצבו. דמיון. השם יזכנו. חבוד הרב. זה שמעתי באמר עובדיה. הוא מספר. והוא מאיפה יודע? אה, זה כתוב. אחר כך ראיתי. כן. זה כתוב. לא זוכר שחד מפעמוד. כן. היה הרי אה ירוק. לא. זרקנו אחד הרי. אה, שזה שזרקנו. למה זה? לא, היה מוגלם. ראה ירוקה. קשרה? ירוקה קשרה, לא בגלל הצבע. צבע. לא בגלל הצבע. בגלל המוגלה שהיה בפנים. גם מוגלה אפשר לפתוח. מה? כתוב מוגלה גם קשר. כתוב תינרים. תינרים זה לא מוגלה. מה ככה זה גם בחיים? שזה מוגלה. זה בעיה של סיפונות. ברגע שזה המוגלה שמה, זה בעיה של סיפונות. הוא לא יכול להיות בקיאים בזה. זה היה לדלק את הריאות. זהו. אבל בדרך כלל דלק את הריאות של התנגולים, זה מסתיים במוות.